שלום לכם, היום נדבר על המצור הצבאי של ישראל על ארגון חיזבאללה. ישראל השלימה את המצור הצבאי על החיזבאללה, היא מחתרת אותו מהיבשה, מהים ומהאוויר. ישראל הטילה איסור על מטוסים אזרחיים איראנים ועיראקיים לנחות בנמל התעופה הבינלאומי על שם רפיק אל חרירי בבהירות, מחשש שהם יביאו עמם משלוחי נשק מאיראן לחיזבאללה בלבנון. כמו כן, ישראל סגרה את המעבר היבשתי אל מוסנה, שהוא העורק היבשתי החיוני שמחבר את דבקה הלבנוני עם אזור דמשק בסוריה. בכל הקשור לפעילות הימית, כל הספינות שמגיעות דרך הים אל הנמלים בלבנון נתונות לפיקוח בינלאומי, וישראל מעבירה מידע מודיעיני על כל ספינה חשודה לארצות הברית ולבריטניה, וגם חיל הים הישראלי מפקח בים על התנועות של כל הספינות בים התיכון. שר העבודות הציבוריות הלבנוני עלי חמי אמר אתמול אחר פגישה עם יושב ראש הפרלמנט הלבנוני נבי ברי כי ברור שלבנון בדרכה למצור אווירי ויבשתי, למרות שנמל התעופה בבהירות ממשיך לפעול. ישראל הפציצה אתמול את אזור אל מוסנה במזרח לבנון על הגבול עם סוריה, דבר שהביא לניתוק העורק היבשתי החשוב בין סוריה ללבנון. כדי למנוע העברת משלוחי נשק משטח סוריה לחיזבאללה בלבנון, שר העבודות הציבוריות עלי חמיה טען כי הציר הזה משמש גם להעברת סיוע הומניטרי הכרחי לעשרות אלפי הקורים הלבנונים. סגירת הציר הזה הייתה מהלך חשוב של ישראל שעצרה את התנועה היבשתית מסוריה ללבנון משני הכיוונים, וכלי רכב רבים שהגיעו למעבר החסום נאלצו לשוב על עקבותיהם. מאות הקורים לבנונים ירדו מכלי הרכב שבהם הגיעו למעבר וחצו את המעבר רגלית לתוך שטח סוריה. ישראל גם תקפה מעברי גבול לא חוקיים, לא רשמיים, בין סוריה ללבנון באזור אל-קאע ואל-קסר בבקעה הלבנוני, וגם תקפה מסעיות שהעבירו נשק מסוריה לחיזבאללה בלבנון. גורמי ביטחון בכירים בישראל אומרים כי הפצצה הישראלית של המעבר היבשתי הגדול אל מוסנה בין סוריה ללבנון הפתיעה את החיזבאללה, והיא מדגישה את הנחישות של ישראל להדק את הלחץ עליו מכל הכיוונים ולבודד אותו מכל סיוע אפשרי של איראן. ישראל מפקחת כעת על כל המעברים ללבנון, וגם כל מי שינסה להעביר סיוע לחיזבאללה יופצץ מהאוויר על ידי מטוסי חיל האוויר הישראלי. ישראל עוקבת אחרי מסלול העברת הנשק מאיראן לעיראק דרך מעבר בוקמאל לתוך שטח סוריה ומשם לחיזבאללה בלבנון. סוריה משמשת כמחסן האחורי של הנשק של חיזבאללה שמגיע מאיראן, ויש בה גם מפעלים לייצור טילים וכתבאמים עבור ארגון הטרור הזה החיזבאללה. אחד האתרים האלה היה באזור מוסייף. על פי מקורות זרים, בתשעה בספטמבר שעבר פשט כוח של יחידת שלדג של צה"ל בגיבוי של מטוסי חיל האוויר הישראלי על מרכז סארס הסורי, הרס בו את המפעל ייצור הטילים המדויקים של משמרות המהפכה האיראנים שסיפק טילים מדויקים לחיזבאללה בלבנון. זו הייתה פעולה מיוחדת שזכתה לסיקור עולמי. גורמים ביטחוניים אומרים כי לחיזבאללה יש עדיין ארסנל גדול של אמצעי לחימה, אבל המצור הזה הוא אמצעי לחץ נוסף על הארגון שמאלץ אותו לחסוך בתחמושת, נוכח האפשרות שמדובר במלחמה ארוכה, מכיוון שעדיין לא ברור כלל וכלל מתי ואם יושג הסכם מדיני שיביא להפסקת המלחמה בדרום לבנון. מקורות בחיזבאללה מסרו לעיתון השרק אל אוסד כי המצור הישראלי הזה לא יפגע ביכולות הצבאיות של החיזבאללה ולא יחליש את הארגון, וכי יש בידם מספיק אמצעי לחימה למלחמה ארוכה נגד ישראל. לטענתם, החיזבאללה הפיק לקחים ממלחמת לבנון השנייה בשנת 2006, ויש לו מאגרים אסטרטגיים של אמצעי לחימה שיספיקו אפילו לכמה שנים של לחימה. בישראל מטילים בכך ספק גדול, וצהל נערך בכל מקרה להמשך ההתקפות האוויריות על מאגרי הנשק של חיזבאללה, בהסתמך על מידע מודיעיני מדויק. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.